2023 הולכת להיות השנה שלנו. תזכרו מה אנחנו אומרים לכם. זו הולכת להיות שנה מלאה במשחקים מצוינים, ולכל אחד ואחת מכם יהיה שפע של מה לשחק. הנה חופן, רק חופן מהמשחקים המרגשים, המעניינים והמצופים של שנת 2023. אם אתם אוהבים פרקור, מסך מלא בצבעים חזקים, ולרוץ בעולם פנטזיה עם נעלי ספורט, אולי שווה לכם לפזול לכיוון של פורספוקן, הכותר החדש מבית סקוואר איניקס. הצטרפו לפריי, נערה ניו יורקרית חדה וציניקנית שמצאה את עצמה בממלכת הפנטזיה אתיה. כדי לחזור הביתה, היא תצטרך לעזר בכוחות קסומים, הרבה תושייה וצמיד קסום שגם יכול לדבר. הכוחות של פריי יעזרו לה לחקור את אתיה בעזרת פרקור קסום, ויהוו המגן והחרב שלה, לפעמים ממש מילולית, בקרבות מול יצורים משונים ודמויות מטריארכיות אכזריות ששולטות בממלכה. את פורספוקן תוכלו להתחיל לשחק החל מה-24 בינואר על המחשב או הפלייסטיישן 5. מי לא היה רוצה לגלות שהוא קוסם ולהתחיל את המסע הגדול של חייו? בהוגוורטס לגאסי אולי נקבל לפחות קצת מהחוויה הזו. בואו לסיבוב נוסף בהוגוורטס, והפעם 100 שנים לפני זמנו של הילד שנשאר בחיים. הפעם נשחק סטודנט חדש בהוגוורטס, בית הספר המפורסם לכישוף וקוסמות, ועד מהרה התברר לנו כי בידינו המפתח לסוד עתיק יומין שביכולתו לקרוע את עולם הקסמים לגזרים. מה שיקרה במשחק תלוי בבחירות שנעשה במהלכו, וזה תוך שיטוט בעולם הפתוח, רכיחת שיקויים, למידה ושימוש בקסמים מגוונים, והתמקצעות במערכת קרב שנראית מגניבה ממש. אז הרימו את יד השרבית שלכם, הזמינו את אוטונוס הלילה, ותהיו מוכנים עם המחשב, האקסבוקס סיריז אקס והפלייסטיישן 5, כשהוגוורטס לגאסי יגיע אלינו בעשירי בפברואר. אחרי שהציל את העיר מתוכניותיו הזדוניות של דוק אוק והפקיד אותה בידיו של מיילס מוראלס, פיטר פארקר חוזר להרפתקה משותפת עם מיילס במרוול ספיידרמן 2. במהרה נגלה כיצד האינטראקציות בין השניים יפרסו בפנינו רשת של אירועים שבמרכזה יושב האנטגוניסט הכי עכבישי בפרנצ'ייז, הלא הוא ונום. אם יש לכם איזה עכביש בחדר, אולי תבקשו ממנו מידע פנימי, או לפחות כמה כוחות גדולים, כי אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק באיזה שלב של השנה פיטר ומיילס ישלבו קורים והתנדנדו יחדיו אל עבר הסכנה. את מרוול ספיידרמן 2 תוכלו לשחק רק על הפלייסטיישן 5, ואולי בעוד כמה שנים תזכו לשחק בו גם על המחשב. דמיינו לעצמכם מה היה קורה אלו המשחק ביושוק היה מתרחש ברוסיה הסובייטית במקום בעיר ליברטריאנית מתחת למים. ובכן, כנראה שלא תצטרכו לדמיין את זה לעוד הרבה זמן, כי זו בערך התמצית של אטומיק הארט. במקום מוטציות גנטיות, נלחם ברובוטים לא נחמדים, וגם בקצת מוטציות. נעשה זאת בעזרת שלל נשקים קרים וחמים שמורכבים מאותם רובוטים שנפרק במהלך הקרב. אבל מה שהופך את המשחק ליותר ביושוקי, אלה היכולות וההתקפות המיוחדות, סטייל ברקים, קרח וטלקינזיס, שאתם יכולים לשגר מהכפפה שעל היד שלכם. עולם המשחק גדול, פתוח ומלא בדברים לראות, לראות ולעשות. רובם יפים מאוד, אבל גם קטלניים. ואנחנו נחקור את כולם כשאטומיק הארט יצא ב-21 בפברואר, למחשב, קונסולות הפלייסטיישן והאקסבוקס והגיימפס. ברוכים הבאים לאגרבה, עיר הקסמים. טוב, אתם לא באמת יכולים להאשים אותנו שלאסאסינס קריד מיראז' יש וייב חזק של אלאדין, שכן בסים, בדומה לאלאדין, מתחיל כגנב רחוב ערמומי. בסים כנראה לא ימצא מנורת קסמים, ואפילו לא מרבד מעופף, והסיכוי שלו להפוך לנסיך הוא ביחס הפוך לסיכוי שלו להפוך למתנקש מוכשר שמשתמש ביכולות שלו כדי לחשוף את גורלו, נדבך אחר נדבך. נראה שאסאסינס קריד מיראז' מנסה לחזור לשורשים העמוקים שלו אי שם במשחק הראשון, ואנחנו אוהבים את הכיוון הזה. אז תתחילו להשחיז את הסכין החבוי, כי המשחק עשוי לנחות אלינו בהפתעה בכל שלב ב-2023, לכל הפלטפורמות, חוץ מהסוויץ'. כשנחשפנו לטריילר הרשמי של הרימייק של Resident Evil 4, קהל המעריצים הגיב בהתאם. שילוב של התרגשות, ציפייה ומעט דאגה. ככה זה כשמכריזים על רימייק לאחת הקלאסיקות של המדיום וז'אנר האימה הישרדות בפרט. אנחנו שוב נחזור לנעליו של ליאון השוטר ששרד את אירועי רקון סיטי, והפעם נשלח להציל את ביתו של נשיא ארצות הברית שנחטפה לאזור נידח באירופה. ליאון ילחם על חייו ויאבק לשרוד מול עשרות אם לא מאות אויבים מטורפים ומפלצות. כצפוי. וכמו שקפקום נוהגת לעשות, גם כאן נראה שנקבל רימייק איכותי עם תוספות מעניינות לאווירה ולסביבות המשחק, מכניקות חדשות, ובעיקר משב רוח שירענן קלאסיקה שכל כך הרבה מחכים לקבל. תכינו את ארגז הנשקים שלכם כשהמשחק יצא ב-24 במרץ לקונסולת הפלייסטיישן 5 ו-4, האקסבוקס סיריז אקס והמחשב האישי.
הכותר ה-16 בסדרה הראשית של פיינל פנטסי סוף סוף מגיע אלינו, ואם אפשר לשפוט משחק לפי הטריילרים, הוא עושה את זה בגדול. בעולם המשחק, שש אומות נמצאות במתיחות גבוהה עקב מגפה שפולשת על העולם, עלילה שנשמעת קצת פחות מדי פנטזיה בשלב הזה. הגיבור החדש, קיילב רוזפילד, יוצא למסע נקמה עתיר קרבות, יכולות מפוצצות ועוצמתיות, ואפקטים מרהיבים שפשוט שובים את העין. מי שרוצה לקחת חלק בכל האקשן הזה יכול לעשות זאת ב-22 ביוני, על הפלייסטיישן 5 בלבד. מי שלא כל כך דחוף לו, ימתין בסבלנות ל-2024, כשהמשחק יצא לאקסבוקס סיריז X ולמחשב. 11 שנים אחרי שהוכרז במקור, סטוקר 2 לוקח אותנו חזרה לזון בחיפוש אחר אוצרות, מפלצות ותשובות לחיים, היקום וכל השאר. משחק העיריות הישרדות הזה מזמין אותנו לחקור את הזון, אזור ענק ומאוד רדיואקטיבי סביב תחנת הכוח צ'רנוביל שבאוקראינה. הזון מלא בסכנות, החל מחיות בר ועד למפלצות מעוותות ואנומליות קטלניות שיקראו אתכם לגזרים אם תטריכו במקום הלא נכון. תצטרכו להילחם על חייכם בכל צעד וצעד, וגם לדאוג לאכול ולשתות, לחבוש את הפצעים שלכם, ולמלא את הכיסים שלכם בארטיפקטים שיחזקו אתכם, או יכניסו לכם סכום לא מבוטל של כסף. כל זה לאורך סיפור לא לינארי שנותן לכם להתקדם בעולם איך שמתאים לכם. כל זה בתקווה יקרה השנה, על המחשב, Xbox Series X והGame Pass. התגעגעתם להיות אבירי ג'די? בטח שכן, אתם לא יכולים לשקר לנו. ואם איכשהו לא התגעגעתם לקל, אז אתם בטוח התגעגעתם לביתי. ג'די סרווייבר מתרחש כ-5 שנים לאחר סיום המשחק הקודם, ומקביל כרונולוגית לסדרה אובי-וואן קנובי שמשודרת בדיסני פלוס. מאחר ואין המון פרטים לגבי המשחק, אפשר לומר שהציפייה נובעת בעיקר מסקרנות על איך מתגלגל הסיפור של קל, ואם יכניסו מכניקות קרב שונות, או שזה יהיה עוד מוטו דבר. תאריך היציאה של ג'די סרווייבר די קרוב, ה-17 במרץ, והמשחק מגיע למחשב, לפלייסטיישן 5 ולאקסבוקס סיריז אקס. המשחק Master Detective Archives Rain Code הוא משחק המסתורין הבא של היוצרים של סדרת משחקי הקלט, דנגנרונפה. במשחק נשחק בלש צעיר שאיבד את הזיכרון שלו, בעיר סייברפאנק שבה יש גשם בלתי פוסק. ביחד עם שדה מעצבנת בשם שיניגמי, אנחנו נצטרך לפתור תעלומות רצח, להיכנס למבוכים היסטוריים שבהם נשחזר את הרצח, ונתעמת מול שדים מפחידים תוך כדי שאנחנו משתמשים בהוכחות כדי להכניע אותם בקרב חרבות. Rain Code צפוי לטוויסטים מפתיעים וכתיבה מופרעת אך מעולה, ויוצא השנה לסוויץ', אבל כנראה בהמשך יגיע גם לעוד פלטפורמות. אלן וייק נשאר לחוד על האקסבוקס 360 והמחשב שלנו מעל 13 שנים. השבי של ישות אפלה ובלגן משפטי. אבל ב-2023 זה קורה. משחק ההמשך שכולכם חיכיתם לו, וכולכם אני מתכוון לעני, סוף סוף יוצא. המשחק הוא כמובן אלן וייק 2. לא הרבה ידוע על המשחק בשלב זה. במאי המשחק, סם לייק, אומר שבניגוד למשחק המקורי ששילב אימה ואקשן, אלן וייק 2 יזלוג יותר לכיוון האימה. זה די הגיוני אם מחשבים את הקצת שראינו מאלן במהלך ה-DLC למשחק הקודם של הסטודיו, קונטרול. בואו נקווה שנזכה ללמוד קצת יותר על אלן וייק 2 במהלך השנה. ספציפית, מתי בדיוק הוא יוצא למחשב, לאקסבוקס סיריז X ולפלייסטיישן 5. יחידת המתאבדים יוצאת לעוד משימה, ובואו נקווה שהפעם היא תהיה מוצלחת יותר מהמשימות הקולנועיות שלה. גם יש סיבה להיות אופטימיים. המפתחים של Suicide Squad Kill the Justice League הם לא אחרים מאשר רוקסטדי, אלה שהביאו לנו את סדרת בטמן ארקם המושלמת. אנחנו נשחק כ-4 נבלים מעולם הקומיקס של DC, הרלי קווין, קפטן בומרנג, דדשוט וקינג שארק. כל דמות משחקת קצת אחרת, ונוכל להחליף ביניהן מתי שרק נרצה במהלך שיטוט ברחבי העיר מטרופוליס. או שנגייס כמה חברים ונשחק יחדיו כיחידה משומנת ולא יוצלחת, במסע לחסל את חברי ליגת הצדק שהפכו לרשעים אפילו יותר מאיתן. יחידת המתאבדים יוצאת לדרך ב-26 במאי, על המחשב, Xbox Series X והפלייסטיישן 5. אחרי שנים רבות, מעריצי ז'אנר האקשן RPG מקבלים משחק חדש בסדרת דיאבלו, אחרי שלא זכו למשחק מוצלח מאז השני בסדרה. בליזארד הקשיבה לשחקנים ולמעריצים, והחליטה להחזיר את דיאבלו 4 על השורשים האפלים של דיאבלו 2, עם עולם פנטזיה אפל, ענק ופתוח, ואפשרויות קוסטמיזציה ופיתוח דמויות עמוקות. נראה שדיאבלו בדרך לשוב לגדולה שלו בטופ של משחקי אקשן RPG, בזכות הקשבה לקהילת מעריצים אדוקה והרבה פלייטסטינג.
נגלה אם המשחק עומד בציפיות שלנו כשדיאבלו 4 יצא ב-6 ביוני למחשב האישי, לפלייסטיישן 5 ו-4 ולאקסבוקס 1 או הסיריז X. אחרי שנים רבות של ציפייה, זלדה, לינק, חוזר אלינו להרפתקה חדשה בעולם היפהפה של Breath of the Wild. ממה שראינו בטריילרים שנחשפו, לינק יוכל להשתמש במכניקות חדשות שיעזרו לו לחקור לעומק כל פינה ופינה, ואם ניסיון העבר לימד אותנו משהו, גם למצוא שם דברים חבויים. בעזרת הכלים החדשים שלו, לינק יתמודד גם עם אויבים מאתגרים יותר, אתגרים מסובכים יותר, ואולי אף יביא סוף לסאגה הנוכחית של משחקי זלדה. את The Legends of Zelda, Tears of the Kingdom, תוכלו לשחק החל מה-12 במאי, רק על הנינטנדו סוויץ'. אלה הם המשחקים המצופים של 2023. אנחנו בדרך כלל עושים רשימות של 10 משחקים, אבל הפעם לא יכולנו להתאפק ושמנו קצת יותר. ועדיין אנחנו בטוחים שפספסנו לפחות כמה מהמשחקים הכי מצופים שלכם. נשמח לשמוע מכם למה אתם מצפים, ואילו מבין המשחקים ברשימה שלנו אתם מתכוונים לשחק. ועד הווידאו הבא, יאללה ביי.